אז יש לנו כאן את הסקווישים הכי טרנדים בכל הטיקטוק, ואנחנו הולכות לדרג אותם ככה. אז יש לנו את הדירוג ברמה הראשונה, שזה אבסולוט אוקסליות. אחר כך יש לנו את הרמה השנייה שהיא קצת פחות גבוהה, שזה אוקסליות, ואז ממש גרוע של כזה, תעיפו לי את זה מהשולחן, שזה חוסר אוקסליות מוחלט. כל אחת הולכת לבחור בתורה סקווישי, ואז בסוף אנחנו נשים עם הסקווישים האלה אחלה פוט. אז אני ראשונה ואני בוחרת את החמאה. אתה מבין להרגיש? וואי, זה ממש מגניב. כן. יש איזה ריח של חמאה יחסית. באמת? כן. וואי, באמת יש ריח של חמאה. וואי, זה ממש אני רוצה לשים על זה אחר כך שעבה כזה, נעשה קאנץ'. אז זה שלי, אני שמה פה בצד בשבילי, ועכשיו תבחרי את. וואי, אני אקח את זה. מה זה? זה אקסולטול. אומייגד, הוא ממש נעים, תרגישי. מגניב. כמה היית מדרגת אותו? וואלה, אבסולוט אוקסליות, שומעת? באמת? אני הוא חושבת, נראה טוב. החמאה שלי סבבה, אבל זה כזה אוקסליות. כאילו, לא אבסולוט אוקסליות. הוא ממש נחמד. יש לנו פה מלא אופציות שוות, אבל בגלל שיש כמה דברים שהם קצת יותר גדולים, כמו הדמפלינג או הדבר הזה, לא יודעת מה זה אפילו, והשוקולד, הבננה וכו', אז אנחנו נבחר אותם בסוף כדי שזה קצת יותר הוגן. אז אני עכשיו אבחר, אני רוצה את הדמפלינג הזה, וגם את תקחי. אז בואי נעשה ביחד. בואי נפתח רגע, אני קורעת. גם אני קורעת. 3, 4. קיבלנו את הצבע. קיבלנו את הצבע. וואי. אומייגד, זה ממש נעים. אז זה קנינו נחמד. מיני, יש לנו גם אחד ענק. נראה לי שבתוך זה קמח. אני לא יודעת מה זה, זה לא כזה כיפי. וואי, זה ממש מסריח. יש איזה ריח של כאילו זה עכשיו יצא מהמפ... זה נורא. זה לא משהו, אני לא אהבתי, אבל זה ממש חמוד כאילו איך שזה מגיע באריזה הזאת. אז אני לא יודעת אם הייתי משחקת בזה סתם ככה, אבל כן, חוסר אוקסליות מוחלט. כן, אני מסכימה איתך. טוב, תבחרי עוד משהו. בוא נבחר שוב פעם את זה שיש 2, אני בוחרת את הירוק. וואי, תראי. זה ממש מגניב. זה אבסולוט אוקסליות. וואי, זה כל כך נעים, אומייגאד, תראו איך זה חוזר לאט. זה מטורף. וואו. טוב, אז אני אקח פה את האחד הוורוד. אז אני אקח את האדום. יש פה כל מיני דברים שאני יכולים להוסיף, תראו את זה בצורת אפרסקים. ולי יש אבטיחים. טוב, אז בגלל שזה סליים, אז בסוף נשאיר את זה ונדרג את זה בסוף, כדי שיהיה לנו פה שולחן כל הדברים. אחרי עכשיו עוד משהו. מה אני אבחר? אני רוצה את זה, זה ממש יפה. תקראו את זה? הוא ממש מגניב, הוא מימי כזה. זה נאצים. אני מדרגת את זה, אבסולוט אוקסליות. רגע, לפני שממשיכים, הסרטון הבא שלנו הולך להיות הכי מושקע שעשינו עד היום, עם מלא יוטיוברים גדולים והפתעות מטורפות, אז תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון ותחכו לזה, כי ממש לא כדאי לכם לפספס. אז בואו נמשיך עם הסקווישי הבא. טוב, אז אני נראה לי אקח את המנגו. תראו איך זה נלחץ, וזה חוזר נורא לאט. אוי. חוזר יותר מהר. זהו, זה לא חוזר, ואז אי אפשר להתעסק בזה הרבה זמן. אני חושבת שזה כזה אוקסליות. כן, כי זה נחמד, אבל אי אפשר להתעסק בזה הרבה, וזה חלק מהקטע של זה. טוב, אני בוחרת את זה. יש פה עוד אחד, אז גם היא תיקח. כל פעם שיש משהו שהוא 2, אז אנחנו מתחלקות. וואי. תראו איזה יפה זה. אני אהבתי. האמת שגם אני אהבתי זה. שמעת? לא מזיף לי. הייתי מדרגת את זה אוקסליות. כן, אני גם חושבת. בא לי את זה. מה זה? זה פרסק. אוי, זה מגניב. זה בפנים איזה קצף גילוח. אני רוצה את זה. זה נחמד, אבל זה לא כיף. חוסר אוקסליות. חוסר אוקסליות מוחלט. טוב, תבחרי. אני רציתי את זה. וואי, וזה ממש... וואו, זה הרבה יותר טוב מהקרח. נכון. אבסולוט אוקסליות. אבסולוט אוקסליות. ניקח את המוח. וואו, תסתכלו איזה יפה זה. זה נחמד. כן, אני יכולה להסכים איתך. ויש לזה ריח טוב. האמת שכן. אוקסליות. אוקסליות חד משמעית. יש פה עכשיו זוג קטנים, אז זה שאני אקח כל אחד. כן. זה ממש מגעיל. לדעתי אנחנו צריכות מזרק להוציא את האוויר, אבל... תשמעו את זה. דוחה. חוסר אוקסליות מוחלט. ממש. קח את זה. זה נחמד. זה בדיוק כמו התפוח. נכון. אבל פשוט פחות יפה. רק מרובע. נכון, זהו. בגלל שהוא לא יפה, אז אוקסליות אני מביאה לזה. יש פה עכשיו את המרובעים הקטנים האלה. מה זה בכלל? אני לא יודעת. זה קוביות קרח. זה קופץ מהיד. זה לא כיף, זה דביק. זה אוקסליות מוחלט. אשכרה. אני בוחרת את הסליים. הסליים אמרנו שנבדוק בסוף, אז תחכו לזה. אני רוצה את העגבנייה. אומייגאד. תראו את הדבר הזה. זה נחמד, אוקיי? שלא תבינו אותי לא נכון, זה נחמד. פשוט, אני צריכה שזה יתפוצץ. הייתי מביאה לזה אוקסליות. נשאר לנו את זה, אז אני חייבת לבחור את זה. זה באמת ממש נחמד. כן? אם הייתי יכולה להוציא לזה את האוויר, זה יכול להיות וואו. זה לא נוראי. כן, זה לא רע. אוקסליות. בלי אוויר זה יכול להיות ממש נחמד. כן, יאללה, נשאר לנו רק הגדולים, ונתחיל לבחור. אולי יש פה הרבה דברים מגניבים? וואו, זה ממש דביק. למה זה נדבק לי לידיים? תראו את זה. זה לא זז. תהני מהבחירה הזאת שלך. אני בוחרת את הדמפלינג. אני ממש מקווה שיצא לי משהו טוב. בואו תפתחו איתי ביחד. רגע, לא דירגנו את זה.
איך, עוף לי מהשולחן. חוסר אוקסליות מוחלט. חוסר אוקסליות מוחלט. יאללה, עכשיו אני אפתח את זה. מה יצא? אומייגאד. אומייגאד. זה עם אור בפנים. וואו. וואו. אומייגאד, אבסולוט אוקסליות. אבסולוט אוקסליות. אני זכיתי, את לא. טוב, נראה לי אני אקח עכשיו את הגבינה הזאתי. וואי, ממש נעימה. זה ענק. זה גם גדול כזה, הייתי מביאה לזה אבסולוט, כאילו אוקסליות. אבסולוט אוקסליות. אני רוצה את השוקולד. זה נחמד. הייתי גם רוצה לעשות את זה עם שעווה בסוף, אז תחכו לזה. כן, נראה לי תנתת לזה אוקסליות. אוקסליות, אבל בגלל הגודל... כן, הגודל מעלה לזה את הנקודות טיפה. טוב, נראה לי אני אקח עכשיו את זה. מה זה, את יודעת? לא. מה זה גלי מה זה? אומייגאד! וואו! זה ערכת סליים של קפה. יואו, תראו, יש לי כזה סליים קטן, וזה כזה שעושה לו אקטיבייט אם זה יותר מדי דביק. ויש פה קפה קטן! וואו. אומייגאד! זכית. וואו, אבסולוט אוקסליות. וואו, מטורף. זה מדהים. מטורף. טוב, אז אני נשארתי עם הבננה. בוא נבדוק. חוזר. מה זה? תעוף לי מהשולחן, תעוף לי מהשולחן. חוסר אוקסליות מוחלט. טוב, נעבור עכשיו לסליימים, ואז נעשה פיג'ט טריידינג. טוב, אז עכשיו ניקינו טיפה את השולחן, ויש לנו עכשיו 2 מצלמות. יכולה לעבור עכשיו לבדוק את הסליימים. אומייגאד, תראו את המסך. אומייגאד, ליבי זה ממש נעים. זה דביק. אומייגאד. זה מושלם. וואו, תראו פשוט איזה מושלם. יפה זה. אני רוצה עכשיו להוסיף זה. לי גם נוסיף את שלי. יאללה, 3, 4 ו... אוי, לא. אומייגאד. אוי וואו. ואבוי. וואי, תראו איזה יפה. זה די מטורף. אומייגאד. אבסולוט אוקסליות, זה וואו, וזה כל כך יפה עם האבטיחים פה. וגם זה נמתח כזה, ממש טוב. יש לי את הסליים שלי של הקפה. ולי יש עוד סליים שבחרתי, לדעתי זה אותו סוג של סליים. בואי נתמקד אצלך. אומייגאד, אתם לא מבינים כמה זה יפה. אומייגאד, תראו איך זה נפתח. וואו, מה זה? וואו. זה קצת קליי כזה? זה שונה מהקודם. נכון. וואו, אומייגאד, זה ממש ממש נעים. וואו, וזה יפה תראי, זה בטירוף. נמתח. וואו. נכון? אם חשבתי שזה טוב, זה אפילו זה יותר טוב. אפילו יותר זה טוב. אבסולוט אוקסליות. ועוד יש פה עוד דברים. עכשיו אני יכולה לשים על זה מה זה? שוקולד. יש פה סליים בצורת שוקולד. זה עוד סליים? כן, סליים בתוך סליים. וואו. וואו, זכיתי בטירוף. תראו את זה. אני אשים את זה כזה מעל. אומייגאד. מה זה הדבר החמוד תראו הזה? את זה. אומייגאד. מה זה? שימי את זה באמצע. טוב, אני רוצה לשים פה את כל האלה, שלא ייהרס לי שוב פעם. כאילו וואו. הבובה של זה, נכון? כן. וואו. וואו. תראו את זה. טוב, אז עכשיו אנחנו ברגע האמת. יאללה, בואו נבדוק. וואו, עכשיו בואו ננסה את זה. מטורף. בואו נעבור לפיג'ט טריידינג. טוב, אז הגענו לשלב של הפיג'ט טריידינג. אני אתחיל ואני אשים את החמאה. וואו. מה יש לך להציע על זה? אני חושבת שאני אשים את זה. תוסיפי. נראה לי שזה גם טוב. להוסיף. מה זה? זה נראה לך שווה, זה מגעיל וזה גם. לא, זה סבבה. אני אוסיף את שתיהן. מה? תוסיפי. זה חמאה. שמעת? אני מעדיפה את אלה וזה. כן, בסדר. טוב, לא צריך. אני אקח סליים. אני אצא לך את הסליים שלי. לי יש של אבטיח. מה שלך? שלי של אפסה. סבבה. אני שם לך את הסליים הזה שעדיין אפילו לא פתחתי. זה מגניב. אני יכולה לקחת גם את זה. אוקיי. אני אלך את שלושת אלה גם. אוקיי. אני אצטרך להרים אותם. וגם את זה זה חמודי. נראה לי זה בסדר. סבבה. אולי את זה. תביאי לי להרגיש. נראה לי בסדר. סבבה. לא זרית. מה את חושבת על הדמפלינג הנדיר הזה? וואו. דמפלינג נדיר. מה עם הכף יד? נראה לי שזה סבבה. כף יד אני אוהבת את הכף יד. ועוד משהו. אולי את הדמפלינג הקטן. לא להגזים. זה לא ירד אם אני אשים את זה על שימי. הנייר. בסדר, אני מסכימה. אז אני צריך עכשיו את הגבינה, אבל אני רוצה לה משהו שווה לי. מה יש לי להציע? את התפוח. אני ממש יש לי אוהבת כבר את תפוח. אבל שני תפוחים, אחד בכל יד. מור. אני שמה את התפוח. את זה נדיר. זה טרנדי, ממש טרנדי. כן? איזה גדול הוא. וגם זה גדול. את זה. זה מגניב. זה גם גדול. אני מציעה לך את שלושתם.
אוי, זה קצת מוזר. נראה לי חייב לרוקן את זה את האוויר, ואז זה יהיה ממש נעים. זה ממש נעים. כן. זה סופר שווה שלושתם. אולי נחזיר לך את הסליים? נראה לי שזה אוקיי. נראה לי שזה שווה. נמצא לך את זה. Dia saya baru beli gini dari akak. הכל בסדר. זה ביזה בום קיצוני. כן, הייתי לך משהו נשבר. או התפוצץ. אני אצא לך את שתי אלה. זה הסליים הקטן של הזה, אני רוצה את העגבניה. והעגבניה. אני רוצה את העגבניה. דרי נורא דקה. אני חושבת שזה שווה, כן, לא נראה לי טוב את העגבניה. זה חזרה את הבננה. בגלל שאני לא כל כך אוהבת אותה, אז את זוכרת אצלי מדי. זה לא קצת מדי, זה לא ברור. מה אני אציע עוד? נראה לי בסדר. בנה. טוב, אז עכשיו ששתינו מרוצות ממה שיש לנו, אפשר לסיים את הסרטון כאן. תודה רבה, תירשמו לערוץ. אני רוצה שתכתבו בתגובות מי לדעתכם השיג את הדברים היותר שווים.